אז יוון העתיקה, איך היוונים הבינו או חשבו על בריאת העולם? בוא נבין קודם כל דבר בסיסי אחד. אם אנחנו מכירים את הסיפור המקראי של התנך, אז יש לך אלוהים שקיים עוד לפני היות העולם, הוא נצחי ויהיה קיים גם אחריו. העולם בשבילו הוא אובייקט. כאשר אלוהים אומר ויהי אור, הוא פועל על משהו חיצוני ממנו. וזה דבר ראשון, כי האלים היוונים הם לא בראו את העולם. אפשר להגיד שהעולם ברא אותם. ואני רוצה להדגיש את ההבדל הבסיסי הזה של תפיסה של אל אחד ויחיד, הבורא עולם, תפיסה שהפכה להיות מונותאיסטית, כלומר אמונה באל אחד, שמכילה בתוכה, לא תמיד, אבל מכילה בתוכה את האפשרות להגיד שכל משהו אחר הוא שקר. לעומת זאת, היוונים תפסו את העולם כמלא אלים. במקרה אצלם קוראים לו זאוס, במצרים קוראים לו משהו אחר, זה הבדל של שפה בסופו של דבר, לא הבדל בסוג האל. לעומת זאת, כמה אדם כבר יודע על האלים? כמו שאומר הפילוסוף פרוטגורס, אין לי ידיעה אפיסטם על האלים, רק סברה. אז כך יש לך דת מוזרה אולי לעיניים שרגילות לתפיסה יהודית, נוצרית, מוסלמית. יש לך דת בלי קסטה של כהנים, בלי ספרי קודש ובלי דוגמה. כלומר, כאשר אתה שואל איך נברא העולם, אתה תשמע ריבוי קולות, כי יש הרבה מאוד גרסאות. אבל תן לנו באמת איזה גרסה אחת, המוקדמת ביותר, ולפי דעתי גם היפה ביותר, זה מתוך הכאוס, שאנחנו מתרגמים את זה כתוהו ובוהו, ככאוס פיזיקלי, אבל כאוס ביוונית מילולית זה פער, לא ברור פער בין מה למה, אבל זה מין פער עצום, מין חזן כזה, שבתוכו יש קיימים כל מיני כוחות. עכשיו, איך יברא העולם אם אין אל שיגיד ויהי אור? מהו הכוח, מהו המניע הראשוני לדברים? היוונים מצאו את הפתרון בארוס, במה שאנחנו מכירים כאל האהבה או אל היצר. הוא המניע הבלתי אמונע. זה נשמע לרגיוני. מתוך התנועה שארוס יוצר, הוא יוצר חיבורים. הוא יוצר את הקשר בין גאיה, האדמה, ואורנוס, שזה השמיים. הוא יוצר את התנועה הראשונית, כי בלי תנועה אין בריאה. בלי הפרדה אין בריאה. ואיך נוצרת ההפרדה אצל היוונים? בגלל התשוקה שארוס מייצר, אורנוס, שמיים, שוכב עם גאיה, אדמה, אבל כיוון שהעולם עוד לא עבר הפרדה, שמיים צמודים לקרקע במעין משגל קוסמי אדיר ממדים, שבו כל השמיים שוכב עם כל הארץ, והילדים שנולדים לגאיה לא יכולים לצאת החוצה, עד אשר, וכאן נכנס המיתוס. עכשיו אני רוצה להדגיש לפני שאני אספר אותו, יש הבדל בין מיתוס ודת. סיפורים על האלים זה לא אמונה דתית, זה סוג של סיפורים על האלים. הנצרות שכעסה על היוונים ועל הפגניזם משתמשה במיתוסים כדי לצחוק על היוונים. אבל היוונים סיפרו סיפורים עם משמעות אחרת. וכך קרונוס, אותו בן של אורנוס, לוקח מגל עשוי אבן וקורט את אשכיו של אבא שלו. פרויד עשה מזה הרבה מאוד עניינים כמובן. קורט את אשכיו של אבא שלו, אורנוס, שמיים מתנתקים בזעקת כאב איומה מגאיה, וכך נוצרת ההפרדה הראשונה. וככל שהשמיים מתרוממים על הקרקע, האשכים והזרע של אורנוס צונחים אל הים ורותחים בקצף של גלים שממנו נולדת האלה הראשונה, אפרודיטה. אלת האהבה ואלת היצר. זה נשמע יותר אמין מסיפור הבריאה שלנו, להערכתי עד עכשיו. הדבר המעניין שבסופו של דבר, הבריאה גם צריכה ליצור את הסמכות האלוהית. נכון? אבל אצל היוונים שהתפיסת העולם שלהם הייתה הרבה יותר שוויונית ואופקית ולא מין... צריך לזכור שהדתות נוצרות גם בהתאם למשטרים הפוליטיים שאנשים חיים בהם. במזרח התיכון הקדום, סוג השלטון של מלך מלכים, כמו בפרס, של הפרעו במצרים וכן הלאה, יוצר גם דתות עם סמכות אחת עליונה, כן. כביכול. לעומת זאת, היוונים, האלים היוונים, חילקו ביניהם את העולם בהגרלה. זאוס הוא אל השמיים, רק כבר הוא קיבל את זה בהגרלה, כך גם פוסיידון אל הים, או הדס אל השאול. הקבוצה שעושה את ההגרלה, מגבילה לעולם האנושי, שגם שם יוונים, לעתים תקופות מאוד פרעות,
פתרו בעיות של ירושה, של חלוקת שלל, של אתלטיקה בהגרלה. אז בסיכום, תפיסת הבריאה היוונית יוצרת, מייצגת דת, שהיא הרבה פחות בטוחה בעצמה לגבי האמת האבסולוטית שיכולה להגיע אליו בעולם. אין כזרי קודש ואין כהנים שיסבירו לך את זה. אין גם קסטה של כהנים שזוכה לפריבילגיות, כמו נגיד הלוויים אצלנו. כך שאתה מקבל דת רבת קולות, רבת פנים, רבת גרסאות בריאה, כי יש עוד. תגיד, עירד, אצלנו היום אתה תופס כל אחד ברחוב ושואל אותו איך נברא העולם, והוא מספר לך שישה ימים ושבת וכולי. עם כל הבלגן הזה שאתה מתאר, גרסאות ומקומות שונים ולפי השלטון וכולי, היה בכלל הילד הממוצע, נגיד, היה לו סיפור בריאה בראש, או שזה הכל הסיפורים כאלה שמספרים להם לפני שנה? קודם כל, סיפורים לפני שנה זה מאוד חשוב. אפלטון אומר שככה הילדים שומעים פעם ראשונה על מיתוסים, מפי האומנות שלהם, הם לא ישר קראו את הומרוס, כן? כן. בגיל שנתיים. בסך הכל כן. בסך הכל הגרסה הכללית היא זו. שיש דורות לאלים, האלים האולימפיים של היום, כביכול, הדס, פוסדון וזהוס, הם דור שלישי של אלים. הם לא סתם לא בראו את העולם, הם נולדו לתוכו בדור השלישי כבר. ולמעשה העולם הוא ההוויה שלהם. הדבר, בילדים כן, את המסגרת הכללית הכירו, את הפרטים, מי קדם למי, מה הכוח אל אירוס לעומת הלילה ועוד אלמנטים אחרים, זה יכול להשתנות. אבל אני כרגע הבאתי את הדוגמה המוקדמת ביותר. עוד 700 לפני הספירה. עכשיו, זה מספרת כך את הסיפור. מעניין מאוד. ועירד עוד אולי שאלה אחרונה, זה רק היוונים היה להם כזה, כזאת גרסה, או שגם תרבויות אחרות באותה יבשת או סביב הים התיכון ימצאו דברים דומים? או, כלומר... ברוב התרבויות הים תיכוניות שבהם נהג פוליטאיזם, ריבוי אלים, אין אל בורא עולם. כן. אין אל טרנסנדנטי לעולם, שהעולם הוא אובייקט שלו והוא הנושא שלו. זה לרוב לא קיים. אבל להגיד לך שאני יכול להגיד לך מה חשבו השבטים בצפון לוב על בריאת העולם, אני לא יודע. אבל יש לזה ספרות לא מועטה. בזמנו, בשנות ה-70, 80, עוד היה נהוג לעסוק במיתולוגיה השוואתית, ותמצא בספרייה שלנו לא מעט ספרים מהסוג הזה. איכשהו הפסיקו לעסוק בזה, אולי כיוון שהעולם מצד אחד הופך להיות יותר אוניברסלי ורשתי, מצד שני יותר פרטיקולרי שמסתגר בתוך איך זה אצלנו, משאפילו בעצמנו התבטאנו בשיחה הזאת. אז כן, יש ריבוי קולות, אבל בדרך כלל אין לך את הרעיון של סמכות אחת עליונה אדירה שמייצרת את הכל. מעניין מאוד. רז מלכין, תודה רבה על הזווית הזאת, על בריאת העולם. תודה רבה לכם. תודה. להתראות.